שומע, אחי, דרסתי את הכלב שלך. מה? אתה מסתלבט? דרסת את הכלב? 1 באפריל. כל שנה אותו דבר, אבל דרסתי את אח שלך. 1 באפריל. לא, באמת דרסתי את אח שלך ממש פה מתחת. תראה, אפילו יש לי סרטון של איתי, זה לא מצחיק. הדריסה. הנה אח שלך. אתה דפוק? דרסת את אח שלי? כן. הנה, תמונה שלי, אפילו תמונה שלו מהבגאז'. אח שלי עכשיו בבגז שלך, הוא מת? לא, מה פתאום, הנה, גם סרטון שלו מדבר, הנה. תגידי, אתם מסתלבטים עליי? 1 באפריל. ידעתי, הגנוב. רואים שזה לא אמיתי. שנייה האמנתי, אבל ידעתי שזה עוד אחד מהסתלבט שלכם. לא, הוא באמת מת. הסרטון שהוא חי, כאילו, זה היה AI עשינו. הוא מת, דרסתי אותו. מה מת? מת, קפוט.